אני רוצה לדבר על סופר, זה לא שאלה, המטרה שלי זה שבסוף ההצגה הזאת תכירו קצת מה זה סופר רזולושן, איך עובדים עם זה, איך מגיעים לזה, וקצת תוצאות. אז בואו נתחיל. אז קודם כל, סופר רזולושן זה בעצם היכולת לקחת תמונה בלואו רזולושן, ולהביא אותה הכי קרוב לתמונה הזאת, אם היא הייתה בהיי רזולושן. תסתכלו נגיד על התמונה הזאת, אתם רואים מספיק טוב, נכון? את זה? אתם רואים כמה היא מפוקסלת פה? לא. זה גם טאץ', סורי. אתם רואים כמה שהיא מפוקסלת פה? זה סופר רזולושן. זה לא התמונה לפני או משהו. הגענו מהמצב הזה למצב הזה. זה סופר רזולושן. זה בעצם לקחת תמונה ברזולוציה נמוכה, להביא אותה לרזולוציה גבוהה עם הפרטים. זה הרעיון, בואו נראה. קודם כל, למה זה טוב? מתי נשתמש בזה? אינטראקטיבי, תראו אותי, מתי נשתמש, למה צריכים את הדבר הזה? בסדר? בואו, אני אתחיל בראשון. בסדר? נגיד הייתה לי מצלמה, לא נגיד, המצלמה הראשונה שלי הייתה 1 מגה פיקסל, בסדר? איזה יופי, דיגיטלי, עוזבים, זורקים את הסרט של פעם, מצלמים בה, אתה מקבל תוצאה נוראית, בסדר? ופה בעצם יש לי low resolution, שאני רוצה להעלות אותו כדי להחזיר את הפרטים שלא היו. עוד רעיונות? מה זה? שזה סרטי קולנוע, מיזם כזה שמנסים לקחת סרטים ישנים. אני אחזור גם לזה. בסדר, אז אמרנו צילומים במצלמות דיגיטליות ראשונות. מה עוד? גם צילומים עכשיו במכשירים שהם לא כאלה. אז מעולה, תכף אני אחזור לזה, אבל אם ככה, אז תמונות ישנות. אבל תמונות ישנות, דווקא יש פה בעיה. רזולוציה הייתה מעולה. הייתה רזולוציה ממש טובה, ההפרדה או את הקווים, לא היה קוביות בשום רמה, קו זה קו, בסדר? אבל היכולת של סופר רזולושן היא גם לתקן את התמונה, לקחת סקרצ'ים ולמחוק אותם, טשטושים לשפר קצת. אינפיינטינג זה חלק מזה? בהחלט, בהחלט. ולכן גם תמונות ישנות, אנחנו כמובן נראה דוגמאות אחר כך, וכמו שאמרת, יש מצלמות בטלפון הסלולרי, עד לאחרונה, באחרונה אתם ישר תתחכמו, אבל עד לאחרונה, מה הבעיה במצלמות סלולריות שאנחנו מצלמים כל הזמן? כל ילד היום בן 3 שמצלם, בא, לוקח את המצלמה, מגדיל, אבל אין שם זום אופטי, זה זום דיגיטלי. לא שיפרת שום דבר ברזולוציה, חוץ מזה שכבר מיקדת את מה שרצית, אבל חוץ מזה הרסת את הרזולוציה לחלוטין, אנחנו חוזרים בדיוק לאותה בעיה, זה הדיגיטל זום כמובן, POI in PIX, בואו נגיד, POI זה point of interest, בסדר? נגיד צילמתי עכשיו נוף, עשיתי את הזום הכי גדול שאני יכול, אבל רציתי את הבית שמה, צילמתי את הירח, בסדר? בסוף יצאת לי תמונה אחרי שהגדלתי הכי הרבה, שהירח הוא כזאת קוביה קטנה, עכשיו אני אלך למה שאני רוצה, יחתוך רק את הירח, פתאום קיבלתי ירח ברזולוציה אפסית. JPEG, JPEG אחלה דבר, מוריד לנו מהנפח והכל, מאבדים מידע, שלא נתבלבל, אנחנו מאבדים הרבה מידע ב-JPEG, וזה בהחלט גם משפר את הרזולוציה, וגם מתקן את מה ש-JPEG הורס. ועכשיו שימושים פרקטיים, מצלמות surveillance וסקיוריטי למיניהם, שהם גם ב-low resolution וגם בסוף, תסתכלו עכשיו, מישהו, הנה, רואים את ההוא שחס וחלילה עשה משהו למזה, או שרצח או שמשהו, בסוף, זאת התמונה ששמו שם בחנייה, והבן אדם הוא פה. עכשיו מגדילים לך את הקובייה הקטנטנה הזאת, וממנה אתה צריך עכשיו להבין מי זה הבן אדם וכל זה, המון שימוש בדברים האלה. תמונות לוויין, תמונת לוויין בסוף, תמונה ברזולוציה מטורפת, אבל צריכה לצלם אין סוף פרטים. בסוף אתה רוצה לנסות להגדיל את הבניין, רחוב, עיר אפילו, בסדר? זה כלום בסוף מתוך התמונה המלאה. והנושא של מדיקל אימג'ינג. במדיקל אימג'ינג יש המון מה לעשות. באולטרסאונד ספציפית יש ממש מלא מחקרים עכשיו, כי אולטרסאונד בבסיס הוא ברזולוציה מאוד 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 נמוכה. הוא בדרך כלל ב-16 גוונים של אפור, לא יותר מזה. וברזולוציה ממש נמוכה. אבל גם ב-MRI, או בכל תמונה אחרת, ב-
בהחלט יש מקום לשיפור, אנחנו תכף נראה את זה. אז איך בעצם, שנייה, עוד לפני איך, יש שני סוגים של SR, של סופר רזולושן, שונים. אחד זה סופר רזולושן של וידאו, אני עכשיו מצלם, רואה סרט, מה שאמרת קודם, ואני רוצה לשפר אותו. שם יש המון למידה שאתה יכול לעשות, בכלל עושים את זה בדרך די שונה, המון למידה מפריים לפריים. יש לי פריימים, ביניהם השינוי הוא מאוד מאוד קטן. כל התהליך שאני מדבר, זה לא חלק ממה שאני מדבר, אני מדבר דווקא על השני, בגלל זה הוא בצהוב, אבל אני אדבר על זה כן קצת בסוף, אראה איזושהי דוגמה. זה למידה שונה קצת, למידה שלומדים מפריים לפריים. לעומת ה-SISR, Single Image Super Resolution, שבו אתה בעצם מאמן, לוקח תמונת HR, High Resolution, מוריד אותה ל-Low Resolution, עכשיו יש לך את ה-Low, יש לך את ה-High, ואתה מלמד את המערכת. תגיעי מפה לפה, תגיעי מפה לפה, ועכשיו אתה לוקח תמונה ב-Low, ורואה שהיא יודעת להגיע לדברים האלו. אז איך בעצם זה עובד? אז כמו שאמרנו, לוקחים high resolution, מורידים אותו ל-low resolution, זה האינפוט שלנו. בסדר? זה התמונה הזאת. דבר ראשון שאני עושה זה upsample, מגדיל אותו לרזולוציה שאני רוצה, לפעמים אפילו יותר מהרזולוציה שאני רוצה, כדי שאחר כך בתהליך אני ארד קצת ברזולוציה, דרך קונבולוציות וכאלה. עכשיו עושה סדרה של קונבולוציות, ובסוף מגיע לסופר רזולושן שלי, אחרי הדבר הזה, ומשפיע אותו ל-high resolution. רואה מה הדלטה, איך לראות מה הדלטה זה אירוע, אני אדבר על זה עוד רגע, וזה בעצם הדרך ללמד אותו. לפעמים, ודווקא הדוגמה שאני אתן תהיה יותר מהסוג הזה, לוקחים את התמונה ב-low resolution, קודם כל עושים לה מלא קונבולוציות, ובסוף ברגע האחרון מגדילים. בסדר? קצת פחות מתאים באינטואיציה, קצת יותר עובד ברוב המודלים. אז בואו נדבר קודם כל על ה-upsampling. Upsampling אפשר לעשות בכל מיני צורות, מהצורות הנאיביות, nearest neighbor למשל. בסדר? אתם רואים פה 10, 20, 30, 40, ערכים שנגיד היו של הפיקסל. בסדר? אני עושה 10, 10, 20, 20, גם אותו דבר לכיוון ההוא. הבאתי כל אחד, מפה אני מתחיל, עשיתי משהו שעכשיו הוא עוזר קצת גבוהה, מפה אני רק מלמד אותו לתת את הדיטלס. בסדר? זה המודל הכי נעים. אחר כך בילינארי אינטרפולציה, אתה לוקח, מכפיל, נגיד שהמטרה שהיא להכפיל, עושה את הערך 0, ערך 0, ערך 0, ומתחיל לחשב את האפסים האלה. נגיד, במצב הזה, אני יכול לכתוב רגע על הלוח, בסדר, שנייה. בסדר? אז נגיד היה לנו פה 10, אני כותב, בואו נכתוב, 10, בסדר? יש לי 20, 30, 40, בסדר? הכי נאיבי, אני אומר 10, 20, אני אשים 15, בסדר? 10, 30, אני אשים 20, 30, 40, אני אשים 35, 20, 40, אני אשים 30, פה לא משנה מכאן 25, בסדר? עשיתי איזשהו עבודה, בדרך כלל אני אעשה קודם כל את כל השורות, לא בדרך כלל, זה הבילינר, קודם כל את כל השורות, ואז יתחיל להשלים את כל העמודות. בסדר? זה הבילינר, מאוד מאוד מהיר, מאוד מאוד קל. ‫מחזירים מפה. ‫מה זה? שואו? ‫לא, פרזנטר ויו זה מה שכן. ‫עוד שנייה אחת. ‫לא, אין שואו גם לא. ‫-כן, כן, כן, כן. ‫בסדר, אז זה היה הבילינאר, ‫בי קיוביק, אתה לוקח ובעצם לוקח קובייה שלמה, ‫ועליה עושה אינטרפולציה ‫שבבת אחת מתחשבת בכולם. זה מבין הנאיבים הכי מורכב, והאמת זה גם הכי בשימוש, ברוב המודלים משתמשים בזה. אחר כך מגיעים כל מיני, הם כמובן המהירים ואלה שדורשים מעט משאבים, אחר כך מגיעים האלה החכמים יותר. אז יש טרנספורט
transposed convolution, לא יודע מה קורה לי בדיבור היום. בעצם מה שהוא לוקח, קודם כל מייצר רווחים, בסדר? לוקח את אותם, את אותו מידע שיש, שם אפסים ביניהם, ואז עושה קונבולוציה, בסדר? וממלא את אותם רווחים, מה שאתם רואים כאן זה הירוקים האלה בעצם, ואז אתה מגיע לרזולוציה שרצית, ויש את הסאב פיקסלר דווקא מאוד מאוד בשימוש, אתה מתחיל נגיד מ-3 על 3, בסדר? נגיד אתה רוצה להגיע ל-6 על 6, זאת אומרת, אתה צריך להכפיל פה ב-2 ופה ב-2, מה שאתה בדרך כלל עושה, לוקח ועושה קונבולוציות כמספר ה-S בריבוע, הכפלה בריבוע. זאת אומרת, אם אני רוצה להכפיל ב-2, בציר הזה, ב-2 לציר הזה, אני אעשה כפול 4. זאת אומרת, אני אעצר כאלה כפול 4, נגיד היה לי 3 צבעים קודם, בסדר? 3 על 3 כפול 3 צבעים, עכשיו יש 3 על כפול 3 כפול 4. 3 כפול 4, ואז אחרי שעשיתי קונבולוציות בכמויות, אני פשוט מסדר אותם אחד על יד השני, ועם זה אני מתחיל. עכשיו בואו נדבר רגע על איך אני מעריך, בסדר? קיבלתי תמונה, איך אני נותן לה ערך. אז מתחילים מהדברים הכי פשוטים. אני מסתכל, הפיקסל היה צריך להיות 48, יצא לי 38, הפער הוא 10, זה הפיקסל Y זה L1. פיקסל Y זה L2, אותו דבר רק בריבוע. L1 אגב הוא בערך מוחלט כמובן. L2 הוא בריבוע, בסדר? הפער בריבוע, מאוד מאוד דומה ל-MSC שהשתמשנו הרבה פעמים. הסוג הבא, אהלן. הסוג הבא זה SNR, SNR זה Signal to Noise Ratio, בעצם, וזה P זה הפיק, פיק Signal to Noise Ratio, היפה בו זה שהוא בדיוק ביחס הפוך ללוגריתם של ה-MSE, ולכן אפשר מאוד מאוד להשתמש בזה, אתה בדרך כלל לא מחשב את ה-SNR, אלא פשוט לוגריתם של ה-MSE ביחס הפוך, וגם קצת בשימוש, ואז מגיעים היותר מתוחכמים, שהם די מורכבים. דיברנו בקורס על מרחק אוקלידי, בסדר? דיברנו על זה דווקא במודלי שפה, בסדר? אגב, זה פותח דיון שלהם, לא ניכנס אליו פה, האם כל הדבר הזה הוא CNN או RNN בכלל? כי בדרך כלל מודלים אוקלידיים הם על דברים של RNN, אבל זה דיון שלהם שמתווכחים שם. בסופו של דבר, אתה לוקח, מייצר איזשהו high-level features, בסדר? איך מגיעים אליהם? אליהם מגיעים עם איזשהו pre-trained CNN, בסדר? אתה מגיע לאיזשהם high-level features, ואז מתחיל לראות מה המרחק האוקלידי בין הפיצ'ר לזה. זה כבר דברים של הבנה ממש של המערכת, וככה היא מעריכה את עצמה. ועוד אחד שמבין הרבה יותר, זה ה-adversarial loss, בעצם הוא עושה גן, גן אני מזכיר לכם, דיברנו על זה בדלי ובכל מיני כאלו, הוא בעצם כאילו מייצר את התמונה, ה-SR מודל הוא בעצם ג'נרייטור, גן למיניו, ואז אנחנו מודדים או עושים איזשהו מודל שבעצם אומר האם זה תמונה אמיתית או תמונה מומצאת. אתם זוכרים כמו שהיה בגן, בדיוק ככה גם פה, ולפי זה מחליטים אם הגענו לתמונה הרצויה או לא. אז בואו ניקח SR גן, SR גן הוא הבסיס לרוב המודלים שמשתמשים בהם ב-SR, מה שבעצם עושים די דומה למה שדיברנו עד עכשיו, לוקחים את ה-high resolution, מורדים אותו ל-low resolution, כמו שדיברנו, מעבירים את ה-low resolution דרך generator, דרך גן כזה, שמייצר את ה-SR, ואז יש עוד מודל, המודל שמופיע פה למטה, שהוא כדי להעריך האם זה אמיתי או לא, ואז backpropagation כדי לטפל גם בזה וגם בזה, כדי שילכו וישתפרו מריצה לריצה. אגב, פה זה post-up sampling, זאת אומרת, אנחנו קודם כל עושים את כל הקונבולוציות למיניהם, ורק בסוף מתחילים.
סאב פיקסל לייר סמפלינג, זה מה שהיה האחרון הזה, שעושה מלא קונבולוציות ומזה בונה את, את התמונה, ופרספצ'ואל לוס, זה השניים האלה המתוחכמים, שבעצם מעריכים האם התמונה היא טובה או לא. מעל עשר גן, ופה כבר אמרתי, אני אפסיק לחפור לכם, עצרתי פה, כי ההבדלים ביניהם הם די קטנים, יש E10 גן, extended, לא, תכף אני זכר, ו-B זה blind 10 גן, enhanced, סליחה, enhanced 10 גן ו-blind 10 גן, והכי חזק שיש, זה מודל של shifted window image recognition, הוא מבוסס על אותו דבר, הוא בעצם מייצר קוביות קטנות קטנות מהתמונה, אפילו לא בגודל שווה, זה חלק מהחידוש שהוא הביא, ועליהם הוא מריץ את הדבר הזה, ומגיע לתוצאות הכי טובות. בסופו של הדברים שאתם תראו, זה בסוין היה. אז בואו נראה רגע תמונה, תמונה שצולמה במצלמה מהדגם הראשון, תמונה שאני צילמתי, חסידה, תראו אותה כאן ותראו אותה פה. תשימו לב, למשל, לעץ. אתם רואים כמה עץ פה מרוח, וכמה כאן זה עץ חד וברור. תסתכלו על הרגליים שלה. פה אנחנו רואים איזה קטן, פה אתם ממש רואים את הרגליים עם הכף רגל, עם הכל. תסתכלו על הנוצות בצד ימין. רואים פה, יש איזה משהו, פה אתם רואים ממש כנף כנף. זה לא כנף, זה נוצה נוצה. דינוזאור. כן. אז זה תמונות ברזולוציה נמוכה. פה תמונה שצולמה במצלמת פילם. שלך. מאוד מאוד, זה אני. אז אתה. זה אני. כן. זה תמונה משנת 70 ו... גם כאן, תשימו לב, בפנים, כמה הן יותר חדות כאן, בסדר? ואותו דבר, גם כשזה לא פנים, הרבה מודלים כאלה נינו לפנים, גם כשזה לא פנים, נגיד הציור כאן, תראו כמה, אני מקווה שאתם רחוק רואים שזה חד, כמה זה יותר חד פה מאשר כאן, זה קטן כזה, קצת צהוב, קצת אדום. פה אתם רואים תמונה שצולמה בסין, תשימו לב, יש פה דברים שממש, קודם כל תראו פה את המריחת ירוק ורוד הזה, פה אתם רואים כל פרח בעץ, אתם רואים אותו מאוד מאוד ברור. תסתכלו רגע על, על הפנים, בסדר? פה אתם רואים פנים מאוד מטושטשות וכובע לגמרי מרוח, פה אתם ממש רואים את הכובע מאוד מאוד חד, מאוד מאוד מוגדר. אותו דבר, תסתכלו על הכיסא. לא, איבדתי את הכיסא. ואני אגול על זה, לא משנה. אז הנה הכיסא, תסתכלו את הכיסא כאן, בסדר, מרוח לחלוטין. תסתכלו כאן כמה שהכיסא חד ברור. אותו דבר, תסתכלו על האנשים הרחוקים והכל ממש מוסיף מידע מאוד מאוד רלוונטי. פה רופא. זה תמונה עם המון המון לכלוך, תמונה שלא נשמרה במצב טוב. קודם כל תסתכלו, יש פה סתם איזה רווח בין העצים. פה, ושוב, אני לא יודע איך אתם רואים את זה מרחוק, אני כמובן לא רואה פה כלום, אבל פה אתם ממש רואים את הפרטים בתוך זה, פה אין כלום. פה איזה מריחה אחת וזהו. בסדר, אותו דבר בלכלוכים, אתם רואים שהוא ניקה אותם יחסית, והביא את זה למקום הרבה יותר טוב. אותו דבר, תסתכלו רגע על ה... סטטוסקופ של הילד, פה בצד שמאל משהו לגמרי מרוח, פה משהו עוד יותר חד, ברור, מבריק. פה דווקא קורה משהו הפוך, קצת. קודם כל זה יותר טוב והכל, אבל פה קורה דווקא משהו הפוך. זה בהודו. אתם רואים פה, זה כמובן המון עלי כותרת, שמהם בנו את, את הדבר הזה בבוקר, בסדר? אם תסתכלו כאן, אתם רואים הרבה יותר עלי כותרת, ופה זה הרבה יותר מוחלק, הרבה יותר מוחלק. עדיין רואים שזה בנוי מחתיכות, אולי אנחנו דווקא סוג של מאבדים מידע או משהו,
זה נראה הרבה יותר טוב, אבל השני הוא כנראה הרבה יותר אמיתי, הראשון. בסדר? אז זה הסיפור הזה. כאן אתם יכולים לראות הרבה יותר ברור את אותה פרה מהזהב, זה לא, אבל ממה שזה. ובואו נעבור רגע לתמונות MRI, בטח כל כך לתמונות שלכם. בסדר? תסתכלו איך זה נראה כאן, בסדר? כי אתם הגדלתי, כמובן. ותסתכלו כמה זה חד פה, ואנחנו נראה עוד תמונות כאלה. אני מקווה שאתם רואים את זה דרך המסך הגדול חד, אבל זה הרבה, הרבה, הרבה יותר חד. אני חייב להגיד, אין לי עיניים מקצועיות, אולי אנחנו מאבדים כשזה מתחדד, אולי אנחנו מאבדים פה איזה פיקסל שאומר משהו, לדעתי לא, אבל אני לא מספיק מקצועי, או לא מקצועי בכלל כדי להגיד את זה, אבל אתם ממש רואים את ההבדלים. בסדר, תסתכלו פה איזה ים כזה, ופה חד, ואתם רואים את הנקודות הספציפיות שהן יותר חזקות שם. אתם רואים כאן, תסתכלו את זה לעומת המקביל שלו. אתם רואים כמה שהוא מטושטש שם וכמה שהוא חד פה. לדוגמה אחת ל-MRI, פה אתם רואים MRI, פה זה לדעתי הבדל מדהים בין התמונה הזאת, שהיא המקורית, לתמונה הזאת שהיא חדה, אתם רואים את הקווים, אתם רואים את ה... לדעתי זה סינוסים, אבל אני... לא בטוח, ממש רואים, היה מאוד מעניין, אם זה היה מגיע בטיימינג הנכון, להריץ עכשיו על אלה שעשינו, זה יהיה לפרויקט הבא. כן, חשבתי אתמול באחת ולא לשלוף לך, אבל ויתרתי לך. אז פה לדעתי באמת הבדל מאוד מאוד, אפילו הגדלתי ולקחתי את הפיקסלים יותר, ממש אתם רואים איך פה קשקוש אחד גדול, בואו נגיד שהוא רצה להתרכז באיזשהו אזור שהעיבים אותו, ופה אתם ממש רואים דברים חדים. וזה לא שזה עיבוד עכשיו על החלק הזה. לקחתי את אותה תמונה והגדלתי אותו דבר, את שתיהם. זו תמונה שפעם אחת איבדתי ועכשיו הגדלתי את שתיהם. אתם רואים שזה הרבה הרבה יותר חד. עוד איזשהו MRI, שוב גם, אתם רואים פה משהו מאוד קטמי, פה מאוד חד, מאוד גבולות, מאוד... ברור. באולטרסאונד אני חייב להגיד, שמתי פחות אני רואה, ושוב, אולטרסאונד צריכים להיות גאון בשביל לקרוא אולטרסאונד, זה אחרת, זה סוג אחר מוויז'ן רגיל, בסדר, אתה צריך לדעת מה אתה מחפש. אתם רואים למשל שפה יש מין גלים כאלה בזה, בסדר, פה זה פשוט כתמים, לא יודע מה יותר נכון ומה יותר טוב, האם זה משפר למי שצריך לקרוא את האולטרסאונד, אבל זה הדברים שראינו באולטרסאונד, פה אתם רואים גם אולטרסאונד של תינוק אגב. זהו. עד פה היה החלק על התמונה-תמונה. עכשיו אמרתי שאני אתן רק, זה לא הדבר שעשיתי, אבל שאני אתן רק איך זה נראה בווידאו. אז בעצם מה שלוקחים, לוקחים תמונה, ולוקחים נגיד 5 תמונות, שתיים אחורה בזמן, שתיים קדימה בזמן, ומהם בעצם מנסים לייצר את התמונה הספציפית הזאת. וככה אחר כך נזוז. אז אם אני רגע יפעיל את זה, תנסו רגע להסתכל על התמונה בכלל, ובעיקר על הפנס הזה.
אני מסתכל. טוב. דרור, אתה רואה רק? כן, כן. בסדר גמור. אז תשימו לב לפנס. בסדר? אתם רואים פה תמונה, תמונה. אתם רואים שרוב התמונה נשארת במקום והפנס זז. אני אשים את זה שוב. פנס הפלא, מה זה? איך הוא זז? מה זה? משתנה טיפה הזווית, אבל בגלל שזה רחוק אתה לא רואה, זה כל החמישה פריימים, בגלל שזה רחוק אתה לא רואה שינוי, הפנס הוא מאוד מאוד קרוב אליך, אז הוא כאילו זז. הוא נראה מאוד ארמומי הפנס הזה, הוא מתגנב לי פה. כן, הוא בעצם חיבור של שתי תמונות. זהו, אז לא באמת. ואז בעצם מה שיודע, מה שלומדת המערכת פה, היא בדיוק לעשות אליינמנט של האובייקטים שזזים. זה מה שמלמדים אותו. בסדר? יש מודלים רק לזה. ואז אם אני עכשיו אלך ל... בסדר, זה ראינו? אם אלך לאפטר אליינמנט, זה החמישה פריימים אחרי שהם קוילו. אתם לא רואים בכלל ששום דבר השתנה. בסדר? כי הוא רק עשה אליינמנט ביניהם. ואז... אני אראה לכם את אותו דבר עכשיו עם ציפור רק בבת אחת. זה לפני האליימנט, זה הרפרנס שאותו אני רוצה בעצם לייצר, לשפר, וזה כמו זה רק אחרי האליימנט. אז בואו רגע נראה. אתם רואים, תסתכלו פה, אתם רואים את הציפור מזיזה את המקור, בסדר? זה הרפרנס, ואתם רואים שכאן לקחו את כל התמונות האלה והמקור לא זז. ועכשיו בואו נראה איך זה שיפר את התמונה. אז קודם כל לקחו את הסרט המקורי, זה הסרט ב-Low Resolution, בסדר? זה הציפור נוגסת בתפוח. בסדר, אני ברשותכם אקדם, אנחנו נראה את הציפור בזה. קודם כל עשו לה אפסקייל, וזה הציפור רק אחרי אפסקייל. היא ברזולוציה נמוכה, היא מגורגרת מאוד. בסדר, ועכשיו בואו נראה רגע את התוצאה. אם אני אדלג על התוצאה. לא, סליחה. כן, אז את התוצאה, כי לתוצאה פשוט יש שני חלקים. בהתחלה אתם תראו רק את התוצאה. בסדר? היא הרבה יותר חדה, לא יודע אם אתם צריכים לראות, אבל אם אתם לא צריכים לראות, אז תכף מגיע החצי השני של הדבר הזה, ותראו את ההשוואה. בסדר? פה בצד שמאלי אתם רואים רק אחרי B-Cubic, אחרי ה-Upscaling, ובצד הימני אתם רואים אחרי התיקון, אתם רואים שזה תמונה אחרת לגמרי, הראש הרבה יותר חד, המצות, וזהו. הקיוביק? הקיוביק זה בעצם החזקה של ה... לא, הרעיון הוא שבמקום לעבוד ליניארי, ואז ליניארי, אתה לוקח קובייה ועושה איזושהי אינטרפולציה עליה. מה הכוונה בקובייה? לקחתי עכשיו כמה, אני אומר רק, זה לא חייב להיות ליניארי, שקודם כל אני מחשב ככה, אחר כך ככה. אני בעצם, אם זה, אני רואה שיש פה איזשהו גריידינג, בסדר? אני אלמד מהגריידינג כולו. אני לא אקח ויעשה ליניארי כזה וליניארי כזה. זה הרעיון. אני רוצה לעשות את הפרמטרים של הסרט התמונות. התמונות הרצתי כל כל הדברים האלה, יש אותם מוכנים כבר מאוד מאוד מתקדמים. לקחתי איזשהו... קוד, מודל שמשווה גם בין ERSAM, ESGAN, כן, ESGAN וכל האחרים, וגם הסוג הזה שאמרתי. הוא השווה בהם, אני ראיתי רק את האחרון, כי לא רואים כמעט הבדלים, מי שזה מה שהוא עושה כל החיים שלו, אז הוא מחפש. יש גם כאלה שיותר מתאימים לפנים וכאלה שיותר מתאימים לנוף. לא נכנסתי לנישה הזאת, אבל כן עשיתי אני את ההשוואות ביניהם, ו...
והבאתי את מה שחשבתי שהוא נכון. אתה קורא, רצת קוד? כן, כן, כן. מה זה? לא, לא, רצתי קוד עובד. היה לי קוד, לא קוד שאני כתבתי, אבל רצתי קוד עובד, בסדר? והלך, לגמרי. לא, לא איזה שלח את התמונה, תקבל תוצאה, לא. ממש, קוד, שלא רק עליו. לא נורא, לא נורא. בגלל שיש פה השוואות וכאלה, אז קצת יותר, אבל לא סביר. אם אתה רוצה להריץ 1,000 תמונות, זה ייקח הרבה זמן. תמונה. לתמונה פחות מדקה. הרבה פחות. לא ריל-טיים. מה זה? לא ריל-טיים. לא, לא, ממש לא ריל-טיים. ממש לא ריל-טיים. כל יחסים. אנחנו עוד לא שם. אולי מחשב טוב, אבל אנחנו עוד לא שם. אני עוד מחכה, אתה יודע, לעשות את הסרט הזה שאתה יודע, תתמקד על החיים. לגמרי, חבר'ה, אני... כשאמרתי לכולם אותו סורויילנס, חבר'ה, אתם רואים אחרי פיגוע, בסוף מראים, הנה פה בפינה, ואתה רואה איזה כמה קוביות. זה המקום לעשות את הדברים האלה. ולצערי גם מלא פעמים כשמישהו נהרג, הם רוצים איזו תמונה של החבר'ה שהצטלמו, ולוקחים את הקובייה שלו, ומגדילים אותה כי זה מה שיש לעיתונות לפרסם. יש לי חבר ששוקל לעשות שימון ב-VSR, בסטארט-אפ שהוא חבר בה, משהו. אני חייב להגיד, זה נעלם, אבל היה סרט, כבר לפני חצי שנה, לקחו את המופע של אלי ומריאנו, מתמכרים זה עם התודות והכל, שהרקע כתום, הריצו עליו דבר כזה, אתם רואים 4K של ההופעה שצומה לפני שנים ובאיכות נוראית. ממש, ממש, ממש יפה. מה זה? חבל שאתה חוץ לאומור, זה לא משנה. אה, יש להם גם לדבר לפני. זה S8, שמור, לא S4. אותו יומר. כן, בדיוק. זהו. הדברים האלה נמצאים גם בכרטיסים גרפיים שלהם.